מה שאנחנו עושים פה עכשיו זה תצפית קצרה, ואז הולכים לצל כדי לדבר. מה אנחנו רואים? מולנו מבוא חורון, יושב על מקומו של כפר שהיה פה בשם בית נובה, הגבעה שמעליו, שם היה עיקר שוק, קבוצת מוצבים שנקראת משלטי בית נובה, נדבר עליהם, שנדבר על הקרב של דדו. גבעה סלעית שמושכת בשלוחה שיורדת ישר לתוך אזור התעשייה. באזור התעשייה אתה רואה נחל אחד, נחל הקטירה, ונחל שני שהולך מעבר, שנקרא נחל בית חנן, ובתוכו יש לנו פה שדרה. קבוצת גבעות הראשונה, תרשיות של אזורים חומים ולבנבנים, זה משלטי בית נובה. שימו לב אחר כך לימין, מעבר לוואדי אתם רואים את קצה הבתים של נטף, רואים שם בירוק. השלוחה שהולכת למעלה, יש שלוחת חיר בית לחם, רואים שם כמה אנטנות, רואים? זה חיר בית אבו לחם. הכיפה שיותר קרובה אלינו היא כיפה 714, ונזכיר אותה בהמשך בסיפור על הקרבות של דדו. זה מה שרלוונטי לכאן. אנחנו רואים את הקברים הגדולים, בית ליקיה ואחרי זה טירה, משמאלו בית טירה, יותר באופק בית חורון תחתון, בית חורון עליון, בית חורון תחת בית רואה פוקה, זה מעלה בית חורון, איפשהו באזור מעבר לקו האופק, בקו הרכס שחוסם אותנו, נמצאת העיר גבעון, שנדבר עליה, ואנחנו עוסקים עם יהושע. אנחנו רואים פה את מול בצירה את מכבים, אחרי זה את רעות בתוך השטח הירוק, אחרי זה את כל הבנייה החדשה הענקית של מודיעין. עכשיו תחזרו אליי, אתם רואים בשטחים הירוקים, רואים מין שטח עגול כזה? תלכו ממנו בדרך האפר שתוחמת את החלקה של ירוק כזה קצת פחות... פחות... מדולל, מדולל. ואז יש שם מין גבעה תרשית קטנה. שמאלה, יש שם דרך, יש שם דרך שעושה מחצי עיקול שמאלה כזאת, היא יוצאת, כן, אם יש את הגבעה, מזכירה את הדרך הזאת, שם, שם מראים מורי דרך זריזים את אבני חמשת המלכים. חשוב מאוד, כן? כן. לקחת שמאלה לקצה הדרך, היא נבלעת בתוך שקיבה קטנה ומשולה. יש מקום ששם זה... לא יודע אם היום נהיה למי שאומץ להביא שיר כזה. התאבדו אותה, בגלל לא נקצור אמרה, לא ללמוד ספר יהושע. היו מוצאים אותו מהקום. יהושע. גם הוא פה. הוא לא פה, הוא במעלה בית חורון, ואני רוצה להקדיש בקצרה כמה מחשבות, לנסות לראות ולהבין את המהלך האסטרטגי שהוא עושה. אני חייב להתוודות שהדברים שאני הולך להגיד, אין לי שום סימוכין ושום אילן גדול להתעלות בו, והן מחשבות פרטיות שלי. ומותר לכם לחשוב על זה מה שאתם רוצים, אבל אני אציע לכם איזושהי הבנה לגבי המהלך של יהושע. בשביל לתזכר את הדברים, קח
ככה. אחרי שיהושע מכה בפעם השנייה את האי, ובוא נזכור, יש סיבוב אחד שהוא הוא שולח אנשים בלעדיו, הם נכשלים, מבררים את הבעיה של אחן, ופעם שנייה גם יהושע הולך כבר בראש הכוח. הוא לן איתם, הוא נמצא איתם בלילה, הוא מבין שחוץ מהבעיה של, להבנתי, חוץ מהבעיה של אחן, יש גם בעיה של מנהיגות שלו, וכמו שמגדיר את זה משה, אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם, מלך, מנהיג, צריך להיות קדימה. הוא בפלזמות, הוא צריך להיות קדימה, ויהושע מבין שהוא עשה טעות, ומהנקודה הזאת למעלה והלאה, הוא בראש הכוח. לא יושב מאחורה ושולח יחידות משנה לבצע כל מיני מהלכים. ואומר ספר יהושע תחילת פרק ת', ויהי כשמוע כל המלכים אשר בעבר הירדן, בהר ובשפלה ובכל חוף הים הגדול אל מול הלבנון, החיטי והאמורי, הכנעני והפריזי, החיטי והיבוסי, והתקבצו יחדיו להילחם עם יהושע ועם ישראל פה אחד. ויושבי גבעון שמעו את אשר עשה יהושע ליריחו ולאי, ויעשו גם הם בעורמה, וילכו ויצטיירו, ויקחו שקים בלים לחמוריהם, והמשך וכולי, וילכו יהושע למחנה גלגלה, ואמרו אליו אל איש ישראל, מארץ רחוקה באנו, ואתה כרתו לנו ברית. אני מדלג, ונאמר, ויקחו האנשים מציידם, ואת פי אדוני לא שאלו, ויעש להם יהושע שלום, ויכרות להם ברית לחיותם, וישבעו להם נשיאי העדה. ואחר כך, כשזה מתברר, כתוב, ולא יקום בני ישראל כנשבעו עם נשיאי העדה, באדוני אלוהי ישראל, וילון כל העם אל הנשיאים. אז קודם כל, אנחנו צריכים להבין, מה ההתמודדות שמולה יהושע עומד לעמוד? המציאות היא שנערכת מולו קואליציה של כל המלכים בעבר הירדן המערבי. עד כמה הקואליציה הזאת קרמה אור וגידים אנחנו לא יודעים, אבל זה מה שכתוב. כתוב, ואיך ישמע כל המלכים, והתקבצו יחדיו להילחם עם יהושע. זאת אומרת שלפחות הייתה התחלה של התארגנות של כל המלכים בעבר הירדן המערבי להילחם עם יהושע ועם ישראל, אתגר לא פשוט, ולמעט הגבעונים שהם מחליטים שהדרך היותר נכונה זה ללכת וליצור ברית עם ישראל. עכשיו מצד אחד הם באים אל יהושע ולנשיאים ומציגים להם את כל מה שהם מציגים, נשבעים להם הנשיאים, והעם בא בתלונה אל הנשיאים. איפה יהושע? מה, הוא לא בא... הוא לא בעסק? בדיור מוגן. הוא לא קיבל את ההחלטה? הוא שלח את הנשיאים לקבל החלטה לבד? אם נסתכל אחורה בסיפור עם הכיבוש יריחו, אנחנו יכולים למצוא משהו קצת דומה. אלא אחרי יהושע, ותשב בקרב ישראל עד היום הזה, כי הכביע את המלאכים אשר שלח יהושע. זאת אומרת, יש לנו שלב שבו מול המרגלים הוא אומר, טוב, אתם נשבעתם, אז אין מה לעשות, תוציאו אותה, והם שמים אותה מחוץ למחנה, אחר כך יהושע שם אותה בקרב ישראל, בקרב המחנה. אני חושב שיהושע מנהל פה מערכת שיש לו שתי פנים, יש לה פנים אסטרטגיות בהחלטות שלו ופנים הסברתיות מול הציבור שאותו הוא מנהיג. אני חושב שיהושע היה הרבה יותר מדי חכם בשביל היכולת הלוק של הגבעונים. לא יכול להיות שאתה שואל אנשים מאיפה אתם והם אומרים ארץ רחוקה. איזה ארץ רחוקה? הייתה לאנשים ידיעת הארץ, זה לא דברים מעבר לאיזשהו הרי החושך. היו קשרי מסחר של ארץ ישראל לפחות 3,000 שנה לפני יהושע עם המרחבים בארמניה ובטורקיה, וכבר שלמה מביא שנהבים וקופים מאפריקה. המרחב, מרחבים עצומים נמצאים בקשרי מסחר ובקשרי תרבות. לא יכול להיות שבאים אנשים ואומרים אנחנו בארץ רחוקה בלי לשים אצבע על המפה איפה זה. לא הגיוני. זה לתת ליהושע אפס באינטליגנציה. לא סביר. אני חושב שיהושע מוצא פה הזדמנות אדירה לעשות מה שקוראים
בז'רגון האופרטיבי האסטרטגי ביטור. הוא מוצא הזדמנות אדירה להכניס טריז אדיר בין מלכי הצפון למלכי הדרום. הוא נמצא עם העם באזור הגלגל ויריחו, ויש לו פה הזדמנות על אמצע שדרת ההר, מגבעון, מהבמה של בית אל עד לשפלה. כל הרכסים האלה שיורדים מצפון לכביש אחד, להכניס טריז, לקבל אזור שהוא אזור, שימו לב שלמעט האמירה הזאת אין אחר כך ביקורת על עם ישראל. לא נאמר כמו עם החאן שעם ישראל עשה משהו לא בסדר ולכן הוא נענש. לא, הם קורטים ברית עם הגבעונים והכל בסדר. ולכן אני חושב שהמהלך הוא מהלך מתחשב של יהושע, שיש לו גם ראייה קדימה, יש לו ראייה של אסימילציה, קבלה פנימה של גורמים מקומיים שרוצים לשתף איתו פעולה. ובמובן הזה גם רחב היא דמות שמקבלת את התפיסה האמונית הישראלית ומצטרפת אליה, ולכן היא יושבת בקרב עם ישראל, ולכן גם אולי חז"ל אומרים שירמיהו הוא מצאצאיה. ובואו נסתכל על מה שקורה במרחב הזה של גבעון בהמשך, כאשר אהרון חוזר מפלישתים בימי שמואל, לאן הוא הולך? לקריית יערים, למרחב הזה של הגבעונים. איפה כשנחרבת שילה, לאן הולכת הבמה הגדולה? לגבעון. זאת אומרת, המרחב הזה הוא מרחב שעבר אסימילציה, והוא מרחב שנבלע תרבותית בצורה מלאה. אם אנחנו מסתכלים קדימה לימים של דוד, דוד עושה אותו דבר. יש לו את הקריטי והפלטי, שהם יחידות צבאיות שכנראה מקורם בעמים אחרים, ויש לו את אוריה החיתי ואת פלטיאל הגיתי. בקיצור, גם הוא מקבל ועושה אסימילציה של גופים מרחביים אחרים שמוכנים לקבל את המרחב התרבותי, לכבד ולהיות שותפים למרחב התרבותי של עם ישראל, ומארגן אותם אל תוכו. לגבי הקרב עצמו, כתוב שיהושע עושה מהלך, הולך מכל הלאה, כאשר גבעון, מלכי הדרום, הולכים לתקוף את גבעון, ואומר, יהושע מצליח בעצם ברעיון של הביטור, מי שהולך עכשיו זה רק מלכי הדרום, שהם עכשיו מרגישים מאוימים, כי הם מנותקים ממלכי הצפון, הם הולכים לצור אל גבעון, הגבעונים קוראים ליהושע להציל אותם, יהושע עושה מסע לילי מדהים, מיריחו, מאזור הגלגל, עולה לאזור הגבעון, ותוקף בצורה קלאסית בבוקר כשהשמש בעורף שלו ובעיניים של המלכי האמורי. כנראה שהוא מצליח, אנחנו לא יודעים בדיוק טקטית מה הוא עשה, אבל כנראה שבדומה למה שעשה אברהם עם חמשת המלכים, ובדומה למה שעשה גדעון למחנה המדיינים, הוא מצליח איכשהו להטיל פירוד וחוסר אמון ופחד בתוך מחנה קואליציוני. המחנה קואליציוני הוא מחנה שחשוף לבעיות פנימיות של תאום, של אמון, וכנראה שזה מה שיהושע מצליח לעשות, כי הוא מצליח בשלב מאוד קצר להכות אותם, ומתחילים לברוח במורד בית חורון. וכאן מגיע השלב של הנס, שיורדות אבני ברד מן השמיים, ותחשבו על הסלעים האלה, כאשר גם אנשים נפגעים מאבני ברד גדולות, וגם כל הסלעים מחליקים, ואנשים רצים ומחליקים על הסלעים האלה, זה ביחד כמובן יוצר בוקה ומבולקה אדירות, שכמו שאומר כתוב, כן, ויהי בנוסם פני ישראל, הם במרדות חום, אדוני השליח אליהם אבנים גדולות מן השמיים עד הזקה וימותו, רבים אשר מתו באבני הברד מאשר הרגו בני ישראל בחרב. זאת אומרת, האבנים היו אבני ברד, זאת אומרת, הנס הוא נס של בתוך מסגרת הטבע, ואנחנו מכירים מכות ברד פתאומיות במדינת ישראל. תזכרו את הברד שהיה בסוכות לפני לא זוכר כמה שנים בבאר שבע, שפתח שם את הפח של הרבה מאוד מכוניות, ובהחלט זה מביא. עכשיו, גם כשחז"ל בגמרא
אומרים על המקומות שאדם צריך לברך עליהם. מה הוא רואה? הוא רואה את מעברות הים ואת מעברות הירדן ואת חומת יריחו שנבלעה ואת אבני אל גביש במורד בית חורון. תשימו לב שזה מקומות שאי אפשר לראות אותם. החומה נבלעה. החומה נבלעה ואבני אל גביש נמסו ומעברות הים, אנחנו, הים התכסה והירדן חזר על מקומו. למחשבה, מה התכוונו חזל כשהם בחרו דווקא מקומות כאלה כדי להגיד שמי שרואה אותם צריך לברך? ואולי הם רצו להגיד שצריך לברך על ניסים שאתה יודע שהיו ועל דברים עתיקים, אל תחפש אותם כי לא תמצא אותם. אבל בכל מקרה, כמו שראיתם, מדריכי תיירים וצליינים מחפשים מקומות לגעת בהם, ולכן הם לוקחו את מקבץ אבני הצור שנמצא פה בשולי העמק ויחסו להם את הרעיון של אבני אל גביש. אבל זה טוב וזה בסדר, ואם מדריכי תיירים מתפרנסים מזה עם הצליינים, אז ודאי שאנחנו לא נבוא ונפגע בדברים הללו. אם נוסיף, מה שיהושע עושה, אמרנו שלושה מהלכים, מהלך אחד ביטור, מהלך שני בניית מרחב אופרטיבי מאובטח, ומהלך שלישי מה שאנחנו קוראים עריפה. חמשת המלכים נאספים במערה במקדה, ויהושע בא עם הנשיאים ודורש מהם להוציא את המלכים האלה להורג. זאת אומרת, הוא רוצה לוודא שהמלכים האלה לא חיים, והוא רוצה להימנע מכנראה מהלך שאולי טבעי, כמו שקורה לשאול עם אגג, שהוא מחיה את המלך. הוא רוצה לוודא שהנשיאים מבינים שהכרחי אסטרטגית להרוג את המלכים האלה. נכון שעוד יצטרכו להילחם ולכבוש את הערים, אבל למהלך העריפה, למהלך הרג המלכים, ודאי שיש משמעות פוליטית, מורלית ואסטרטגית על המרחב שאותו הוא צריך עכשיו לכבוש, ולכן הוא מוודא שהקצינים הבכירים שלו לא מקבלים רגליים קרות ומבצעים את המלאכה בתחום הזה עד הסוף. מכאן כיוון התקיפה, יהושע התחיל ממזרח לכיוון מערב, יהושע יוצא ממזרח למערב וממשיך עד לפה למטה, עד אזור גזר, ופה כנראה עושה פנייה דרומה ותוקף את הערים מצפון לדרום בשוליים של השפלה. הוא התחיל לתקוף את גבעון ממזרח? כן, הוא בא ממזרח, בא ממזרח ויורד מערב. עכשיו תראה, אני חושב בגזר היה שלט שהיה כתוב עד כאן הגיע יהושע. אוקיי, מי שם את השלט? יודע. אני חושב, תקרא את הפסוקים בזהירות, אני חושב שזאת שירה ולא תיאור ארכיאולוגי, היסטורי. שמש בגבעון דוב וירח באיילון, זה כמו שמעו שמיים והאזיני ארץ, זה כמו האזינו השמיים ואדבר ותשמע ארץ אמרי פי, זה כמו בשירת דבורה, הכוכבים למסילותם נלחמו עם סיסרא. זה כתוב, אז ישיר משה, אז יאמר ביום ההוא, אז ביום ההוא אמר יהושע. זה לא, זה אז, זה כמו אז ישיר משה. למה אתה חושב ככה? כי אז ידבר, כי תקרא את ה... נדמה לי שזה הרלב"ג אומר, זה נס שיותר גדול מכל הניסים של משה, והוא לא מופיע בשום מקום אחר כך, בשום מזמור של תהילים, בשום התייחסות, אין שום התייחסות לנס הזה של יהושע. נס כזה של העמדת חמה, אני חושב שצריך לשים סימן שאלה קטן, האם הוא היה כך ועבר בלי... מבחינת הכיוונים זה עמדת כדור הארץ. כן, עמדת כדור הארץ, סליחה, כדור הארץ עוצר. כדור הארץ עוצר 12 שעות. עכשיו תראה, כתוב שנייה. לא היה... בסדר, אין בעיה. אם באמצע החודש השמש עולה משם, הירח עוד לא שקע, אין בעיה. איילון זה מערבי? זה מערבי, אין בעיה, זה בסדר. זה יכול להיות. זה בחצי השני של החודש. כן, בסדר. גימל תמוז. אבל כתוב, זה לא היה כיום תמוז, זה לא יכול להיות. לשמוע השם בכל איש. מה זה לשמוע בכל איש? יהושע ביקש את הניצחון. יהושע בא מהאי עם חששות. יהושע בא עם פחדים. בואו נזכור, אחרי הקרב הראשון של האי, יהושע נופל על פניו ושואל את הקדוש ברוך הוא, למה עברת אותנו את הירדן בכלל? זה פשוט קשה להאמין את הדברים. יהושע מאבד את הצפון לגמרי.
ולא לחינם כנראה, מרשיע אומר לו חזק ואמץ, הקדוש ברוך הוא אומר לו חזק ואמץ, הוא אומר לו עוד פעם רק חזק ואמץ, ולפני הקרב על גבעון אומר לו עוד פעם רק חזק ואמץ. כן, הוא יש לו בצד העוצמה הרוחנית שלו, יש לו גם פחדים וקשיים מנהיגותיים, ולכן הוא כנראה פונה בתפילה לקדוש ברוך הוא ומבקש את סיועו בקרב הזה. עכשיו, מה זה לצפות לישועה? לצפות לישועה זה לתכנן את הקרב טוב, לצאת בראש הכוח ולקוות שהכל יהיה בסדר, ולבקש מהקדוש ברוך הוא שהכל יהיה בסדר. זה מה שיהושע עושה. יפה, ולכן הקדוש ברוך הוא ענה לו, ולכן היום הזה הוא יום של ניצחון אדיר. החמשת המלכים נסוגים וזה פותח את הכיבוש של כל דרום הארץ, ולכן זה יום כל כך חשוב. ואני חושב שלא הכרחי, מי שירצה יקרא את הפרשנית, לא הכרחי לקחת את זה מילה במילה, וכל אחד יקרא ויבין כמו שהוא רוצה. הצעה מעניינת ששמעתי לפרשנות של אז ישיר, עוד פעם, כמו שאתה אומר, זה שירה, זה מופיע בשירת הים, זה מופיע אז ישיר ישראל, אני באר נעולה בספר עם הבאר. עכשיו, מה הרעיון של שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון? בשבוע השלישי של החודש, לפי איזה חשבון שמישהו עשה, הוא ניסה להציג שהקרב הזה היה בשבוע השלישי של החודש. אם מסתכלים בלוח השקיעה, השמש נמצאת במרכז השמיים, הירח שוקע בים, הלכנו כל הלילה, כבשנו אותם, הגענו באיזשהו שלב, כלומר, אתה לא יכול להילחם 24 שעות רצוף, באיזשהו שלב הגענו להכרעה עוד, בעוד היום גדול ולא כאילו שהיה צריך להעמיד את השמש, ואז עם הנץ, כלומר יהושע מדבר ונפעם, וזה חלק מתיאור המצב, גמרנו את הקרב כאשר השמש בגבעון עומדת והירח שוקע בעמק אלון. הצעה מעניינת, okay. אפשר, אבל כמו כל הצעה אפשר לקבל, אפשר לא לקבל, והיא טובה כמו כל הצעה אחרת. כל אחד יקרא בפרשנים, יחשוב, ומה שיוצא ייקח לעצמו. אנחנו עכשיו עושים קפיצה. אני רוצה לומר, אבל איך שם עובד? לא, אני רוצה לקפוץ מאוד בפרשה האחרונה של ניצדו ב-48, בואו נגמור את יהושע. טוב, שמי דוד אלדביש, מרצל תנ"ך בבר אילן, אני שנתיים בגמלאות, אבל ממשיך ללמד שם. טוב, עכשיו בסדר? טוב, עוד כמה עיונים במלחמה הזאת של יהושע. השאלה, למה דווקא גבעון? מכל 31 מלכים שיהושע נלחם איתם, למה גבעון החליטה להשלים? התשובה, הגבעונים שונים מהכנענים והאמורים תושבי הארץ. א', כתוב על גבעון כעיר גדולה כאחת ערי הממלכה, אבל לגבעון אין מלך. מה המשטר שלהם? ממש דמוקרטיה. איך הגעתם לפה? ויאמרו אלינו זקנינו וכל יושבי ארצנו. לא מלך שלח, לא שר ביטחון, התושבים שלחו אותם. אם נזכר, הגבעונים הם חיבים אחד משבעת העמים, אבל עם שכמעט לא דבר כלום, נדיר מאוד. מי שמזכיר את החיבים זה שכם בן חמור החיבי, וגם שכם אין לה מלך, וגם הם כורתים בית ישראל. כלומר שלנו פה מיעוט גדול, מיעוט, נגיד הנוצרים במזרח התיכון, זה הגבעונים.
ולכן הם נוקטים מדיניות שונה מכל יתר מלכי כנען. לגיבונים ארבע ערים, זאת פדרציה של ארבע ערים, אבל אין מלך. הערים רשומות בפרק, גבעון, בארות, כפירה וקריית יערים. גבעון נמצאת ליד נבי סמואל, כפירה ליד נטף, הצורה שלה כמו כפיר, מכן השם, קריית יערים זאת אבו גוש, שהשם אבו גוש מאוחר, אבל השם הקדום הוא קריית יערים. גם היום שם קריית יערים. כן, נכון, ליד, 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 כן. ובארות מקום קצת מטייל, אבל כנראה זה נמצא ליד נבי סמואל, יש חלק בית אל בורג', זאת בארות. ליד רמות. ליד רמות, נכון. מעל המחסום מצד ימין שם. ובכן, אלה ארבע ערי הגבעונים. ישוע קילל אותם בסוף פרק ת' שיהיו חוטבי עצים ושואבי מים. יש להם קריית יערים וגם בארות. אז גם חוטבי עצים וגם שואבי מים, אלה שטיילו בגבעון, יודעים שם מפעלי מים מאוד מדהימים, ולכן הם עבדו ברצינות בנושא מים. אז כתוב כאן ככה, שביושבי גבעון שמות אשר עשה יהושע ליריחו ולעי, אלו הכנענים לא היו חכמים, או הם נתנו ליהושע להתקדם בשיטת הסלמי והם לא התארגנו. יהושע כבש את יריחו, אין שום תגובה. יהושע כבש את העי, אין שום תגובה. עכשיו כתוב פה בפרק ת' שכל העמים התאספו ביחד. השאלה היא למה המצרים לא באו לעזור להם? זו השאלה, לא למה המלכים הקטנים האלה שאספו כסף לשלטון במצרים, זו השאלה. אין כבר מצרים בהר. אין מצרים בהר. בהר לא. יהושע כבש רק את ההר, לא את העמק. הבנתי. עכשיו, מה שומעים? מה קורה? לא, דבר ישר, אמרנו מיקרופון. טוב. כן. עכשיו, בגבעון מתארגנים חמישה מלכים, מלכי הדרום, לא להילחם עם יהושע, את זה הם לא מעיזים, להילחם עם גבעון שהשלימה עם יהושע. כן, המלכי הדרון כאלה, קודם כל מלך ירושלים. בוא נבין מה זה ירושלים. אנחנו מכירים את מכתבי אמרנה 114 לפני הספירה. ארכיון מצרי עם קרוב ל-400 מכתבים פוליטיים, לא מכתבים פרטיים, מכתבים פוליטיים, הם החלון להכיר את הארץ על כל אזוריה והיחסים בתוכה והכוחות ערב כיבוש הארץ בידי יהושע. בהר בשתי ממלכות, כל ההר, ירושלים ושכם. ירושלים, כלומר עד אזור חברון ועד למורדות לשפלה, זאת ממלכת ארץ ירושלים, זה נקראת. יש עיר ירושלים, אבל גם ארץ. שכם היא עיר נוספת, לאורך כל ההיסטוריה מלחמות ירושלים ושכם, היהודים והשומרונים, וגם היום שכם היא בירת הלאומיות הערבית. אם כן, ירושלים ברור שהיא תזעק, מסיבה נוספת מאוד ירושלים, בליחו, העי וכל ערי הגבעונים, שזה צפון ירושלים ומערבה, אז פשוט יש כתר על ירושלים וצריכה לזעוק. אם כן, מלך ירושלים. מלך אוהב מלך חברון. פיראב מלך ירמות. ירמות נמצאת בעמק האלה. ליד בית שמן, נכון היום בית שמן, שטרח הוויים מגיע לשטח של ירמות. יפיע מלך לכיש, לכיש כולם מכירים, דביר מלך עגלון,
זה קצת תמוע השם הזה, כי דביר עצמה היא עיר חשובה. האם קרתה פה איזו תקלה בנוסח או לא, אבל עגלון מזוהה עם תל חסי בשפלה, בדרום מערב השפלה. אם כן, אלה הערים, ואז הגבעונים קוראים ליהושע לעזור להם. עד ימי דוד אין אף פעם מלחמה ישראלית נגד עיר בצורה. הפעם הראשונה זה ירושלים. לישראל הם עדיין צבא שבטי, עממי, אין צבא קבע, אין חימוש, אין יכולת נשימה להחזיק מעמד במצור, אין מלחמות נגד ערים בצורות. כל המלחמות ביהושע ובשופטים ובתחבולות תעשה לך מלחמה. עכשיו ליהושע נפלה הזדמנות פז. חמישה מלאכים על צבאותיהם הם לא בתוך העיר אלא מחוץ לעיר בשטח פתוח. יותר טוב מזה לא יכול להיות. ויהושע נהיה את המלחמה, באמת המסע שהוא ערך הלילי הזה עד למעלה ולהמשיך להילחם, כושר אדיר. עכשיו לגבי השמש. זה שיר, נכון, זה שיר. שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון, וידום השמש וירח עמד עד יקום גוי אויביו, הלורי כתובה על ספר הישר, ויעמוד השמש בחצי השמיים. השאלות הן רבות פה, אבל נקצר. שמש בגבעון... אין בעיה, אין בעיה. שמש בגבעון דום, תקשיבו טוב, גבעון נמצאת מזרחה, עמק הילון מערבה. איך יכול להיות שהשמש בגבעון וירח בעמק הילון? למה לא? בהחלט יכול להיות. בזריחה. בזריחה. נדבר חצי חודש, זה ככה. בזריחה. כלומר, לא שהיום עמד לגמר וביקש הערכה, אלא הוא ביקש בבוקר לעשות את המצב של הזריחה, שהשמש תהיה בפנים שלהם המשך בידעות אחרת. תודה. תודה רבה. אנחנו קופצים משהו כמו 6,000 שנה קדימה למלחמת השחרור, סוף הקרבות עשרת הימים לפני הפגיעה השנייה. שומעים עכשיו? כן. אוקיי. לפני הכניסה לתוקף של ההפגעה השנייה, יש אי נחת במטכ"ל מהמצב שבו נמצאים כוחותינו באזור הזה. כוחות של יפתח והראל הגיעו לאזור של רעות מכבים, וכוחות של, של יפתח הגיעו לאזור של רעות מכבים, וחטיבת הראל הגיעו לאזור של מעלה החמישה. כל האזור הזה של לטרון עם כל הניסיונות חוזרים ונשנים לכבוש אותו ללא הצלחה. ישנו רצון חזק מאוד לחתוך את הטריז הזה של לטרון. הבעיה העיקרית היא שהכוחות של הראל מותשים בצורה יוצאת מן הכלל. אם אתם זוכרים את השיר קרב הראל, ששר האנשים של קשר הירקון, ואחר כך לא, שנים לא הרשו להשמיע אותו, אבל הוא מבטא בצורה יוצאת מן הכלל את המציאות שבה הכוחות האלה יוצאים כל לילה למשימה, ועוד חבר לא חוזר, ועוד חבר לא חוזר, ועוד חבר לא חוזר. מתוך 6,000 הרוגים במלחמת השחרור, 1,000 הם חברי פלמ"ח. הפלמ"ח היה לו סדר גודל של בערך, חלק עצום, בערך מעל 10%, 15% מלוחמי הפלמ"ח נפלו בקרבות.
זאת אומרת, היחידות 15-16% מלוחמי הפלמ"ח נהרגו בקרבות. עכשיו, בעיקר בקרבות של החודשים הראשונים, שבהם עיקר הנטל הוא על הפלמ"ח. היחידות יוצאות שבועות. הקרב לדוגמה של 25 במאי לכיבוש בית מחסיר, הפלמ"ח מתחיל להילחם בזהירות. יוסף יטבנקין, רבין אומר לו, תתקוף, הוא אומר לא. תתקוף, הוא אומר לא, שאני מסוף מזה. היחידות משדרות חוסר יכולת, היחידות גמורות. במהלך ההפוגה הראשונה, הכוחות האלה מקבלים תגבורות מסוימות של גחל, מה שקראו אז גחל יצים, אנשים שהיו במחנות בקפריסין, קיבלו שם אימון ראשוני. והם עולים לארץ ועוברים אימון ראשוני מאוד מאוד בסיסי, כולל קצת ידיעת הארץ. סיפר לי יוסי ביידה, צלוף יוסי ביידה, שהיה מפקדים, מפקד המכללות, אבא של אורי ביידה, היה ממם בפלמ"ח, הוא קיבל חצי מחלקה גחל יצים, דבר ראשון לקח מסעית, עשה להם סיור, להראות להם איפה עמק ישראל, איפה כל מיני מקומות, שיהיה להם מושג על מה הם נלחמים. האנשים האלה מגיעים, והמשימה פה היא של חטיבת הראל לכבוש את חירבת אבו לחם ואת מוצבי בית נובה, על מנת לחתוך פה את הטריז של לטרון. יש כוחות... מה? חלק ממבצע דני? לא, זה אחרי. מבצע דני בא מצפון, וההישגים שלו מוגבלים. הוא לוקח את לוד ורמלה, הוא מגיעים פה לאזור של מכבים רעות, אבל לא מעבר לזה. בעיקרון זה היה מבצע לרלר. רצו לכבוש את לוד רמלה, לטרון רמלה. לוד רמלה לקחו, לטרון רמלה לא הצליחו. והולכים שני כוחות, הולך כוח לקחת את בית טול וחיר בית נטף, והולך כוח לקחת את חיר בית אבו לחם. הכוח שהולך לבית טול מוצא אותו פחות או יותר ריקה, ולוקח שם תחמושת שהוא מצא במפוזרת, וחלק מהכוח ממשיך ויורד ולוקח, תופס את משלטי בית נובה. הכוח שעולה לחיר בית אבו לחם הוא פלוגה של עציוני, חטיבה 6, שמתגברת את חטיבת הראל, כי חטיבת הראל בכוח מופחת, והפלוגה של דדו, פלוגה ג' בגדוד 4 הפורצים, משאיר אותה המחט כעתודה חטיבתית במעלה החמישה. הוא שייך להראל? מוטה שייך להראל? דדו שייך להראל, כן. דדו שייך להראל, כן. זה בלרלר אתה מדבר? לא, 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 לא. זה מהלך שעושים לקראת סוף, בליל 17-18 ביולי, לקראת סוף ההפוגה, קרבות עשרת הימים, לפני כניסה של ההפוגה השנייה לתוקף, על מנת ליצור פה עובדות בשטח. היה צריך להיות שני צדדים, ופה לא הלך, פה הצליחו לפחות בחלקם. הכוח עולה פה והוא מצליח להגיע לחיר בית אבו לחם, ואז מתחילה התקפת נגד של מקומיים, ויש להם בעיה, יש להם מעצורים בנשק, כי התחמושת שהם לקחו מבית טול הייתה תחמושת לא מתאימה, הייתה תחמושת צ'כית שלא התאימה לנשקים שלהם, יצרה בהם מעצורים, והם משדרים מצוקה, ומח"ט הראל שולח את דדו לתגבר את הכוח. הכוח של דדו גם כן די במצב גופני עייף, מאוד תשוש. אנשים רק התחילו לתרגן לארוחת בוקר, דדו אומר לעזוב הכל, עכשיו קדימה. יוצאים למסע, יוצא למסע רגלי מהיר ממעלה החמישה דרך הר הרוח, יורד בוואדי לכיוון חיר בית אבו לחם, ואז הוא מתחיל לראות, הם שומעים יריות מלמעלה ומתחילים לראות את הכוחות של עציוני נסוגים מחיר בית אבו לחם. הוא בתכנון שלו שלח שלושה כוחות, כוח אחד היה אמור לעלות לחיר בית אבו לחם. איפה זה הרדאר? הוא שולח עוד שניים לקחת את ההמשך של הרכס
של הנ"ג 714, הראיתי את זה לכם קודם, ההמשך של הרכס של חירבת אבו לחם, הוא עושה הערכת מצב, שבו לכאורה הוא יכול להגיד, מה לעשות, הכוח נסוג, אני נסוג גם כן וזהו, להתקפל. עם האנטנה זה 714? לא, עם האנטנה זה חירבת אבו לחם. הוא אומר, לא, אני יכול לעשות עוד משהו. מה אני יכול לעשות? אני יכול לתפוס את חירבת נ"ג 714, זה ימנע מכוחות נוספים להגיע ולתקוף את משלטי בית נובה. אני יכול להבטיח את ההישג של משלטי בית נובה. ראיתם איך יושבים, איך יושבת את הגבעה הזאת מעל הכפר בית חורון? אני יכול להבטיח את המהלך הזה על ידי זה שאני אתפוס פה את נ"ג 714, וזה מה שהוא עושה, הוא מרכז את כל הכוח שלו. אגב, פלוגה שיש בה גם לוחמות, ביניהם רחל סבוראי, השותפה של מאיר, שותפה של מאיר הר ציון במסע לפטרה, נמצאה במשאבי השדה, היא סיפרה עם רבות השנים שמאיר הר ציון הציע לה להצטרף למאה ואחת ודחתה אותו. עדיין הייתה מסוגלת ללכת לפטרה, ואם הייתה מסוגלת ללכת לפטרה הייתה מסוגלת להיות גם במאה ואחת. ללכת מסוגלים עד גיל 70-80, לשרת עד גיל 21. בוא ניתן למאיר הר ציון את הקרדיט שאם הוא הציע לה להצטרף הוא ידע את מי הוא בוחר. היא נווטת טובה. אני לא, אין לה סיבה, יש לה מספיק קרדיט, היא לא צריכה ל... אוקיי. בקיצור, דאדו אוסף את הכוח ועולה, תופס את חירבת, את נ"ג 714, ויוצר את המצב שבו יש לנו כאן משולש שעד 67 יושב על הבריד, צופה על החיבור היחיד, הכביש היחיד שהולך מבית ליקיה למובלט של לטרון, מה שמאפשר ב-67 לקחת את האזור הזה בקלי קלות יחסית. ולסיכום, יש לנו פה מקום של לראות איך החלטה היסטורית, יש או בחייה לדורות או שמחה לדורות. מיד עם הכיבוש של המרחב הזה, עוזי נרקיס, המפקד, אלוף פיקוד המרכז, נותן הוראה למחוק את ארבעת הכפרים. זה כבר ב-67 שולחים את התושבים להתפנות מהם, נותנים להם אגב פיצויים של דיור במקומות אחרים, ומוחקים את ארבעת הכפרים האלה, ובאמצעות זאת אנחנו מוצאים מצב שבו המרחב הזה, יש לנו פה פארק. תחשבו על הרעיון שמכפרונים כאלה היה לנו איזה מין אום אל-פחם כזאת שיושבת על כביש מספר 1. אז האינטואיציה של עוזי נרקיס שפה צריכים מרחב בטוח משרתת אותנו עד היום, ובזה נודה לכל המקשיבים. אני בטוח שזה לא החלטה שלו, זה החלטה הרבה מעלה. בטוח. חבר'ה, תודה רבה לחגי הגולן. תודה רבה. תודה רבה לעמית. נעשה סדר שבוע הבא.